לנו את ילדה כה מיוחדת, זה משפט קבוע שאומרים כל ההורים, אך לגבייך הדבר כל כך ידוע, לכן הזמנו הנה משפחה וחברים. הופה, עולה עולה עולה, עלולת נשומה, הזדהות יצרות וחברים. הופה הופה עולה, עד ב-12 כולה, איך גדלת אנחנו נדעמים. כשהילדה נולדה נסיכה יפה אקזוטית, אחרי שני הבלונדינים שחורה עם נמשים, החדר התמלא גילה מאור פניה, לכן נוסף תרעיר נשמע אתם יודעים. הופה הופה עולה עולה, הילולת נשומי צנות יזרות וחברים. הופה הופה עולה, הילולת שלצו כולה, איך גדלת אנחנו נדעמים. מגיל קטן היא קטה, אקזוטי אנרגטית, רוצצה ורצה בגיל 10 חודשים, מיד החלה לדבר, לקשקש לכל שומע, לכן היא כל צמודה, את זה אתם שומעים. הופה הופה עולה עולה, הילולת נשומה, הצטיינות יזמות וחברים. הופה הופה עולה, הילולה 12 כולה, איך גדלת אנחנו נדעמים. הגננת ראשונה הייתה סבתא נורמה, משם ועד היום התעצמו שרים, אפייה בשולים ספרדית, אנגלית וטלוויזיה, לכן קיימת סבתא פינוקים, אתם יודעים. הופה הופה עולה עולה, הילולה נשומה, הצטיינות יזמות וחברים. הופה הופה עולה, הילולה, אתם שיחקו לה, איך גדלת אנחנו? אה? עוד פעם, כן. בבית הספר היה לי ים, היה לה מוחייה.